אנחנו מתקרבים לחודש אלול, יום ראשון, שבת וראשון ראש חודש. בעזרת השם, השיעור היום פה בתל אביב יהיה לעילוי נשמת יונתן הוני בן פזית, יהודה דרור בן ברוריה, אריה לוי בן בילה, אייל בן אהובה, אהובה בת לאה, דוד בן יוסף. חשבתי היום על מה לדבר, וראיתי באמת, הגעתי למסקנה שאין טעם לדבר על דברים עמוקים, דברי תורה, משניות, גמרות, חומש, אין טעם לדבר על זה. צריכים לדבר על דבר הרבה יותר דחוף כרגע. מה זה? ההתנהגות של האנשים. אני יותר משבועיים פה בארץ, מסתובב, מדבר עם אנשים, קובעים דברים, אומרים דברים. אני עמום, נדהם למה שאני רואה. אנשים עם כיפורת, זקנים עד הברך, אנשים בעלי מקצוע, איזה דברים נוראים, רמאויות, שקרים, הבטחות סרק, התנערות מאחריות. הגעתי למסקנה שמה הטעם בכלל לדבר דברי תורה? מה זה כתוב שאדם קודם כל צריך להיות בן אדם? אסור ללמד תורה לתלמיד שאינו הגון, זה הלכה. לדעתי, אם הייתם שואלים אותי, הייתי אומר לכל המרצים, כל הדרשנים, כל הרבנים בארץ ובעולם, לדבר מהיום והלאה רק על התנהגות, כלום, שום דבר אחר לא. רק על זה. כי כל התורה שנדע, וכל הגמרות שנדע, וכל המשניות שנדע, וכל הפלפולים, ובסוף אנחנו מתנהגים לפעמים יותר גרוע מבעלי חיים, אז מה זה שווה כל זה? מה זה שווה? הרי כל התכלית של התורה לעשות אותך בן אדם. אם אתה לומד 20 שנה ואתה שומע דרשות 20 שנה, ועדיין אתה מתנהג יותר גרוע מגויים באמריקה, יותר גרוע, הרבה יותר גרוע, הרבה יותר גרוע, אין בכלל מה להשוות, אני מכיר את שני המקומות, אני רואה איך המוסר התנהגות פה, ואיך המוסר, אני רואה גוי, בעל מקצוע, שצריך לבוא, נגיד, אומר לך, אני אבוא בשעה כך וכך, ואני אתקשר לפני, ואני אודיע, ואני אגיע, ואני אטפל בזה, ואין לך מה לדאוג, אין לך מה לדאוג, זה אין לך מה לדאוג, ואני אגיע בין כך לכך, אז אם הוא אומר, אני מגיע בין אחד לשתיים, חזק וברוך. אם אני אגיע בין אחד לשתיים, אז זה בין אחד לשתיים, ואם הוא חלילה מתעכב, אז הוא מיד מתקשר לפני, אני מצטער, אני תקוע, אני קצת מתעכב. דברים מינימליים. דברים מינימליים. תרבות הדיבור. אתה מסתכל, אתה רואה איך אנשים מגיבים באינטרנט, מה הם כותבים, איזה כללות, איזה שנאה, בין דתיים לדתיים. על חילונים אני בכלל לא מדבר, שיהיה ברור. אני לא מדבר על חילונים. על חילונים קצת קשה לבוא להם, להאשים אותם, בגלל שהם לא למדו ולא ראו, והרבה מהם לא מקושרים לקדוש ברוך הוא בכלל. לא למוסר, הם לא יודעים מה זה פרקי אבות, לא יודעים מה זה גמרא, לא יודעים כלום, רובם. אז לבוא ולצפות מהם לדברים גדולים, זה קצת, איך אומרים, דמיונות. אני מדבר לאנשים, גברים עם זקנים וכיפות וציציות, ועשר, עשרים, שלושים שנה הם בדת, או נשים עם כיסוי ראש ולבושות צנוע וקורות תהילים חצי מהיום. אז מה יהיה עם ההתנהגות? עכשיו כמובן שיש הרבה צדיקים, ויש אנשים בעלי מידות, ויש אנשים עם יראת שמיים, ומילה זה מילה, והם לא משנים בדיבור.
בטח שיש, ברוך השם שיש, אם לא העולם היה נחרב כבר. אלה אנשים שמחזיקים את העולם, אבל על אלה לא באנו לדבר היום. מי שכבר מושלם וצדיק ויש לו מידות ודרך ארץ וניקיון וניקיון כפיים, אשריו ואשרי חלקו, והלוואי שנזכה להיות גם אנחנו ביניהם. אני מדבר עכשיו על אלה מבינינו. כמובן שלא מדברים פה עם שמות, לא באנו להעליב אף אחד או להשפיל אף אחד. אני מדבר באופן כללי. איך אומרים בארץ? המבין יבין. מישהו איש אמת או אישה שהיא אמיתית, יעשה חשבון נפש, האם הדברים שאני מדבר כאן עכשיו נוגעים אליו או אליה או לא. למשל, אני מדבר על חוסר הגינות. בן אדם מכיר את עצמו, הוא יודע שהוא מתחמן, הוא יודע שהוא משקר, הוא יודע שהוא מבטיח ואין לו שום כוונה לקיים, הוא יודע שהוא כל הזמן מוליך שולל אנשים, אם זה קליינטים, אם זה חברים, אם זה משפחה. הוא יודע אם זה אמת או לא. אז אולי עכשיו הוא יתעורר להפסיק. אדם שלא מקפיד להיות נקי, לא מתרחץ, לא חופף את הראש, לא מחבס את הבגדים, ועושה חילול השם כל שנייה בחיים שלו. אז עכשיו זה הזמן להגיד, רגע, מה קורה לי? אני בן של הקדוש ברוך הוא, אני צריך לשמש דוגמה בעולם. לא ייתכן שאיזה גוי ילבש יותר נקי ממני ויותר יפה, והוא אין לו תורה, והוא מתנהג יותר יפה ממני, ופחות גורם לאנשים גועל. ואני בן של הקדוש ברוך הוא, שלומד גמרא ומוסר וחומש ומתפלל שלוש תפילות ביום, אז אני יגיע למצב שאני עושה חילול השם יותר ממנו? אז זה דברים שאומרים דרשני. צריכים לדעת את זה. יחס בין הורים לילדים. הסתובבתי באיזה קניון. הילדים הם שובבים, אתם יודעים, צריכים הרבה סבלנות בשבילם. אבל אתה רואה איך הורים מדברים לילדים שלהם, באיזה שפה, באיזה עצבים. ועוד בפרסיה, מי יודע מה הולך בבית? בפרסיה, וגם זה חילול השם גדול. זה חילול השם גדול גם כן. למה זה חילול השם? חילול השם. מה הפירוש חילול השם? אנשים, יש הרי מסביבנו גויים, חילונים, כל מיני אנשים, פתאום הם מסתכלים, רואים איזה דתי או דתייה, רואים שהם צועקים, רואים שהם לפעמים אפילו מכים את הילד ליד כולם, או צורכים, או מקללים אפילו. אז מה הם אומרים בלב? פעם אמר לי זה אחד, אתה יודע מה, אני הגעתי למסקנה שאף על פי שאת כל מה שאמרת האמת, לא רוצה להיות דתי. אמרתי לו למה? הוא אומר כי אני לא סובל את ההתנהגות של הדתיים פה בארץ. בגלל זה אני לא רוצה להיות שייך אליהם. אז אני אמרתי לו, מה הם נוגעים אליך? יש אמת, יש תורה, יש קדוש ברוך הוא, יש דין ויש דיין, יש שכר ועונש, עם דתיים, בלי דתיים, עם חילונים, בלי חילונים, עם גויים, בלי גויים, מה זה נוגע אליך? עניתי לו טוב או לא? לכאורה עניתי לו טוב, אבל הוא נתן לי פצצה. פצצה הוא ענה לי. מה הוא אמר לי? אומר לי, אתה כבר שנים אומר בדרשות שהתורה מעדנת את האדם, מכניסה לו דרך ארץ, מכניסה בו יושר, מכניסה לו מידות טובות, נימוס, אמונה בהשם, שהוא כבר מה שהיה זה לא מה שהיה, שימו לב, אנשים איך הכוח של התורה משפיע עליהם, ואני רואה אנשים שלומדים תורה, ואני יותר טוב מהם ודאי בהתנהגות. אני רואה בעבודה, אני רואה פה, אני רואה שם. אם ככה, או שאתה משקר, ובאמת התורה אין לה שום השפעה, או שהאנשים האלה זה מזויפים, אני לא יודע מה, אבל ודאי שמה שאתה אומר במציאות, אני לא רואה את זה. ולכן, מה היה יועיל לי ללמוד תורה אם אני אשאר ככה? המטרה הייתה שהתורה תעשה אותי אדם יותר טוב, לא? תורה מלשון הוראה. מה עכשיו נענה לו? זה בדיוק מה שאמרתי, את חזרת על דבריי במשפט אחד. זאת אומרת, כתוב, תלמיד חכם שמידותיו רעות, נבלה שרוכה בשוק, טובה ממנו. ולא סתם חז"ל בחרו את המילה נבלה, שזה מסריח מאוד, כי זה דבר שמבריח את האנשים מהאזור.
שאומרים לך שאותו תלמיד חכם הוא מתנהג לא טוב, מידותיו לא טוב, מגונות, אז האנשים שבאים בקרבתו, מה קורה? בורחים משם, בורחים מהדת. זה בדיוק מה שזה נקרא, חילול השם. עכשיו אני אתן לכם כמה דוגמאות. נכון, יש הרבה לחץ פה במדינה מבחינה פוליטית ופיגועים ובעיות של פרנסה וחום אדיר, הרבה סיבות להיות עצבנים יש. זה נכון. מה שאמת, אמת, צריכים להגיד. זה לא שוויץ פה וזה לא ניו זילנד ואתה לא חי בנערים פסטורליים ואף פעם אין פיגוע וכולם ככה בפינה שלהם ושקט ושלווה ואין פקקים וכולם מתפרנסים בקלות. נכון, זה עולם אחר, נכון. אבל עדיין יוצא מציאות שרק הרמזור מתחלף לירוק, עוד לא נהיה ירוק, ארבע מאחוריך כבר מצפצפים ומקללים וחותכים אותך בכביש, כי לקח לך שנייה להתחיל לנסוע. זה דבר שאי אפשר להאמין. זה דבר שאי אפשר להאמין. היום נסעתי באזור ירושלים, והיה רמזור ירוק, ואני קצת חלמתי. והיה אחרי זה אוטו, ולא צפצף. אז אמרתי בלב שלי, זה בטוח אמריקאית. ברמזור הבא ראיתי אישה עם ילדים אמריקאים כבר. הבנתם? אז תראו לאן הגענו. זאת אומרת, כבר בן אדם כבר מבין, אם לא צפצפו לי 5-10 שניות שכבר נהיה את זה, כנראה שזה לא תושב המדינה. ועל זה נאמר, אוי לבושה ואוי לחלימה. עכשיו, אם אתם חושבים שאני באתי פה להגזים ולספר דברים, אל תאמינו לי. תשאלו אזרחי חוץ, כל מי שאתם רוצים, צרפתים, אמריקאים, כל המדינות. תשאלו אותם, והם יגידו לכם. אנחנו לא, לקח לנו המון זמן להתרגל פה למנטליות. למה? כי אנשים אמנם לומדים תורה ואמנם קוראים מה זה המלצות של חז"ל. מה זה פרקי אבות? בית ספר להתנהגות. מי שיקיים את כל הפרקי אבות יהיה אדם שלם. אף פעם לא יכעס, לא יריב, מילה זה מילה, לא יריב עם אנשים על כסף, לא ירמה, לא ילחץ על עני שחייב לו כסף, כל מיני דברים שהתורה מדברת עליהם. זה לא קל ליישם, ודאי, אם זה היה קל, אז לא היינו פה. אם היינו מושלמים, אז הקדוש ברוך הוא כבר היה לוקח אותנו מהעולם הזה, כי אין לנו מה לעשות פה, העולם הזה זה מקום של ניסיון. קראנו עכשיו בפרשה, פרשת עקב, ומה ענותך? לנסותך. מה זה ענותך? לענות אותך. עינויים. כל החיים זה עינויים. עוד דקה ועוד דקה. עינוי מימין, עינוי משמאל, לחץ משמאל, לחץ מימין, מתח, חרדה, התקפות, עוגמת נפש, אכזבות, הרבה ציפיות, והכל מתפוצץ לך בפנים, ואתה משקיע באיזה פרויקט, ואחרי שנתיים הכל יורד לתמיון, ושילמת כסף על דירה, ובסוף הקבלן ברח, או שלא גמר את כל הפרויקט. כל מיני בעיות יש בחיים, חסר בעיות, וגירושים, וצרות, ולא מוצאים שידוכים, וילדים עוף דה דרך, יוצא כאילו שיורדים לתרבות רעה, ומגפת סמים, ודיכאונות, ופיגועי טרור, ומה חסר, וממשלה מושחתת. יש הרבה עינויים בחיים. איך אומרים? הקדוש ברוך הוא דאג לנו טוב טוב. התקיים בנו הפסוק, למען ענותך, לנסותך. לראות את אשר בלבבך. פעם אחת כתוב, ותשמור מצוותיים לו. אם בתוך המערבולת הזאת של כל העצבים והלחץ והמתח והקשיים וכולי, עדיין אתה דבק בתורה ובמצוות, אז זה דבר ענק. אז פה כתוב, למען ענותך, לנסותך, לראות את אשר בלבבך, תשמור מצוותיים לו. ומיד אחרי זה, עמוד אחרי זה בתורה, מה כתוב? עוד פעם כתוב, למען ענותך, לנסותך, מה? להטיבך באחריתך. כי בסוף אני אטיב לך. שמעת בקולי, דבקת בי, נדבקת ביושר, ויתרת על ממונך, היית נוח לבריות, היית קל למחול, לא היית קפדן, לא ציירת אנשים. אז ודאי שאני אטיב לך בסוף. יבוא יום ונעשה חשבון. יש חשבון בסופו של דבר, נכון? אדם למד, למד, הלך להיות דוקטור, למד יום ולילה, התכונן, מבחנים, הכל. סוף השנה מעמידים אותו על הבמה, נותנים לו דוקטורט. מפה והלאה, 50 שנה, החיים שלו יהיו הרבה יותר קלים ומסודרים,
פחות לחץ, פחות בעיות של כסף, יותר סיפוק בגלל שהוא השקיע כמה שנים, ועכשיו הוא מקבל להטיפך באחריתך. עכשיו זה הזמן של התשלום, זה דוגמה על החיים, כן? כמובן שאצל הקדוש ברוך הוא זה לא 50 או 40 או 80 שנה, כן? מדובר פה לחיי הנצח, להטיפך באחריתך, אחרית זה סוף. שיגיע הסוף שלך, כוונה בעולם הזה, יתחיל הטוב. זה ברור. וגם כתוב בתורה, להטיב לך ולבניך עד עולם. להטיב לך ולבניך עד עולם. זה פסוקים מפורשים, עד עולם. מה זה עד עולם? לנצח. עולם הנצח, עולם שאין בו חומר, עולם שזהו לא זמני, עולם שהוא אין סוף. זה מה שחז"ל אומרים, כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך, אומרים חז"ל, לעולם שכולו ארוך. לא ממש פה. יש הרבה אנשים מכבדים את ההורים שלהם, לא בהכרח החיים שלהם קלים, כן? לא כולם התעשרו, לא כולם בריאים. יש אנשים שמכבדים את ההורים מאוד, והם חולים, ויש להם בעיות, ולא מוצאים שידוך, וכל מיני דברים כאלה. אז להגיד שהקדוש ברוך הוא היטיב להם בעולם הזה, לא תמיד. דרך אגב, זה דווקא אחד מהמצוות שהקדוש ברוך הוא משלם עליהם קצת גם בעולם הזה. כי כתוב, כל מצווה שמתן שכרה בצידה, לא מלכים עליה. ככה יש חוק בתורה. בזמן חז"ל היה הרי סנהדרין, אם בן אדם עשה עבירות, היו נותנים לו מלכות. נותנים לו עזרה, נותנים לו מלכות. המלכות כבר ילמדו את הבן אדם לא לחזור על העבירה הזאת. אבל אם אדם למשל לא כיבד את ההורים שלו, אבא שלו אמר, לך תכין לי תה, עזוב אותי. לכאורה, הוא עכשיו עבר איסור מהתורה. הוא לא מכבד את אבא שלו. אבא שלו ביקש משהו, הוא מצפצף עליו. למה לא נותנים לו מלכות? כל מצווה שמתן שכרה בצידה, שכתוב בתורה מה השכר עליה, שזה נדיר מאוד, בדרך כלל לא כתוב בתורה מה השכר. שכבר כותבים לך מה השכר, זה כבר מספיק, זה יותר טוב ממלכות. זה שאתה מטומטם ואתה לא רואה מה כתוב, ואתה מתעלם, נו מה נעשה? אז כבר מה יעזור לך המלכות? אם מראים לך שהקדוש ברוך הוא אומר לך, למען יאריכון ימיך, וחז"ל אומרים לך לעולם שכולו ארוך, לעולם נצחי, ואתה עדיין מתעלם, נו, אז מה עוד נשאר לעשות? מה יעזור המכות? אבל, דרך אגב, אני אומר לכם מניסיון, יש שתי עדות, באמריקה, אני לא יודע איך זה בארץ, אבל באמריקה זה, אני יכול להגיד לכם את זה בוודאות, שמבורכות מאוד בכסף, בפרנסה. יש כמעט כולם עשירים. שני עדות באמריקה. א', הסורים, החלבים, כמעט כולם מיליונרים. זה נדיר, אלפים של אנשים, מיליונרים ומיליארדרים. והפרסים. הפרסים והסורים. אצל הבוחרים גם יש אחוז גדול, אבל בוחרים זה פרסים. זה יצאו מתוך הפרסים, הבוחרים. אז לכן אני שם אותם ביחד. כן? אז באמת שני העדות האלה, כל בן אדם כמעט שאתה מכיר, מצליח מאוד, כמעט כמובן שלכל כלל יש יוצא מן הכלל, ודאי שיש פרסים עניים וסורים עניים, לא אמרתי שכולם מיליונרים, אבל באחוזים גבוהים מאוד, קהילות שלמות, בתי כנסת מפוארים בכל העולם. חשבתי לעצמי, מה הסוד של שני העדות האלה שיש עליהם כזו ברכה משמיים? והגעתי למסקנה חד משמעית, כמובן שרק השם יודע נסתרות, אולי יש עוד דברים שאני לא רואה, אבל כלפי חוץ זה ברור. אלה שני העדות שמצטיינות מאוד בכיבוד הורים. אף פעם לא ישימו את ההורים בבית אבות, אף פעם לא ישימו אותם לבד בבית עם איזה אחות שתטפל בהם. אין כזה דבר. אמא חולה, אמא הזדקנה, מביאים אותה לבית. יש להם וילות, שמים אותם בבית, באים כל המשפחה, נכדים, כולם, לטפל באמאות, בסבתות, בסבות, מטפלים בהם, עושים להם כבוד של מלאכים. ב10-20 שנה האחרונות של חייהם, יש להם נחת. רואים את כל הנכדים, מטפלים בהם בשבתות, מביאים אותם לבית כנסת. בקיצור, הם מטפלים בהם בצורה כל כך מכובדת, והקדוש ברוך הוא הרי הבטיח שכבר אחד מהסכרים של המצוות האלה, זה כבר בעולם הזה, למען יאריכון ימיך. גם הפרסים. אין כזה דבר לזרוק אמא. מה שכתוב, אל תשליכני לעת זקנה, בעדות האלה מקיימים טוב את הדבר הזה, מאוד מקפידים. כמובן שיש גם עדות אחרות,
שגם שם מכבדים הורים וכו'. אני רק מדבר מבחינה סטטיסטית, מבחינת אחוזים. זה מאוד מקפידים שם על זה. דרך אגב, גם אצל הסורים יש עוד דבר שהם מצטיינים בו, כבוד לרבנים. מאוד מאוד מכבדים רבנים, יותר מכל העדה אחרת שאני ראיתי בחיי. אתה בא למקום של, אפילו סורים מחללי שבת, חילונים, הם רק רואים רב, תפדל, חכם, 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 100 פעמים, חכם, חכם, חכם. אם אתה בא דופק להם בדלת, יש לי ישיבה וזה, ייתן לך או לא ייתן לך צ'ק, זה כבר לא משנה. אבל לכבד אותך כמו מלך, שף, תפדל, חכם, בואו, תביאו, מה להביא לך, לשתות, לאכול. מאוד מכבדים. גם אם הוא בלב שלו אפיקורס, נגיד שהוא כבר לא מאמין והוא כבר דור שלישי, הרי הם כולם היו דתיים עד לפני 2 דורות. אבל אפילו היום זה אחד שכבר גדל באמריקה ונהיה יותר אמריקאי ואין לו כל כך קשר למורשת סבותיו בסוריה. דבר אחד זה עבר אצלם, שחכם בא, עושים לו כבוד של מלך. וזה גם כן רואים שכתוב בתורה לאהבה את השם ולדבקה בו, להידבק בקדוש ברוך הוא. הגמרא מסבירה איך אפשר להידבק בקדוש ברוך הוא. הרי הקדוש ברוך הוא זה אש אוכלה. איך תדבק באש? כתוב לא יראני האדם וחי. אי אפשר אפילו לראות אותי ולהישאר חי. אפילו נגיד אדם ראה עכשיו איזה אור גדול של השכינה, מת במקום. משה רבנו הוא אחד הבודדים בהיסטוריה שראה בסנה, שהקדוש ברוך הוא אמר לו, תוריד את הנעליים, של נעליך מעל רגליך, הייתה לו התגלות אלוקית בזמן שהוא בעקיץ, ונשאר בחיים. כל שאר הנביאים היו צריכים ללכת לישון. רק בחלום השם דיבר איתם. דיבר איתם במראה, בחלום. אבל משה היחיד, לכן כתוב לא קם עוד נביא כמשה. מה זה לא קם? צריכים היו לכתוב, לא יהיה עוד נביא, לא היה ולא יהיה עוד נביא כמשה. אבל לא כתוב לא יהיה נביא כמשה, כתוב לא קם. מה שייך קם? קם זה לקום מהכיסא. מה זה שייך קם עכשיו? לא קם עוד נביא כמשה. הכוונה, הרמז פה, שלא יהיה עוד לעולם נביא שיכול לעמוד על הרגליים, לקום בזמן שהשם מדבר איתו. אין כזה דבר. זה רק משה יכול היה לעמוד על הרגליים. אז הוא גדול הנביאים, זה אחד מ-13 עיקרים של היהדות, שמשה רבנו הוא גדול הנביאים, כן? והתורה נקראת על שמו, זכרו תורת משה עבדי. עלינו לא נאמר זכרו תורת איציק עבדי, זכרו תורת אבי עבדי, זכרו תורת... על מה נאמר? זכרו תורת משה עבדי, התורה נקראת על שמו, דבר גדול. אדם בשר ודם, ילוד אישה, הקדוש ברוך הוא ייחד את התורה על שמו, דבר אדיר, תורת משה, כן? בכל אופן, נחזור לעניין. אז באמת, רואים פה שיש את המצוות האלה שכבר רואים עליהן כבר תוצאות בעולם הזה. גם מי שמכבד חכמים זוכה שבנותיו התחתנו עם תלמידי חכמים. מידה כנגד מידה. אתה חיבדת חכמים, נגיד אין לו בנים. אז חיבדת חכמים, הקדוש ברוך הוא מזמן לבנות שלך איזה אברכים שיום אחד יהיו תלמידי חכמים גדולים. זה מזכיר לי את הסיפור על חכם עובדיה, שהוא היה צעיר מאוד בשנות ה-20 המוקדמות של חייו, הוא יצא עם איזו אישה אחת לשידוכים. אז באמת עכשיו, כמה שנים לפני פטירתו, והוא נפטר בגיל 93, אבל כמה שנים לפני פטירתו, סיפר השמה שלו, שבאה איזו אישה זקנה, דפקה בדלת, ואמרה, אני צריכה לדבר עם עובדיה. ככה במילים האלה. לא הרב עובדיה, לא חכם, כלום. אני צריכה לדבר עם עובדיה. איזו עיראקית אחת, קרוב גם כן לגיל 90. אומר לה, מי את? מה? תגיד לו, קוראים לי כך וכך. הוא יזכור. הוא נכנע, אומר, מה את צריכה ממנו? אומרת, אני רוצה שיעזור לי, אין לי כסף. הוא ברוך השם עשיר, שיעזור לי. ככה היא אומרת. אז הוא נכנס לרב, אומר לו, יש כאן איזו אישה, לא יודע מה הסיפור שלה, אבל היא קוראת לך בשמך הפרטי, ואומרת שאתה מכיר אותה. הוא אומר, כן, כן, אני יודע מי זאת, תכניס אותה. נכנסה, אומרת לו, מה שלומך עובדיה? זוכר אותי? בטח זוכר. מי זאת? היא הייתה השידוך הראשון שלו, יצא איתה לשידוכים. על מה נפל השידוך? לפני שהם התארסו, היא אמרה לו, תגיד,
תיקח אותי לקולנוע לפעמים, אז בדיוק יצא קולנוע. אני מדבר איתכם לפני 70 שנה. היה קולנוע, מה היו מראים בקולנוע? סרטים ערבים וסרטים אמריקאים. קובויים, כל מיני שטויות. וסרטים של ערבים, מה היה? כל מיני זמרים, כל מיני... ערבים, מצרים, לבנונים. אז היה קולנוע. ואלה גם ככה באו מעדות המזרח, עיראקים, חלבים, מצרים, לבנונים. זה היה התרבות שלהם, לראות את הסרטים האלה, חלק מהם, כן. אומרת לו, לא תיקח אותי לפעמים לקולנוע. אומר לה, מה פתאום, אני אברך. ואומרת, אני תלמיד בישיבה, איך אני אלך לקולנוע? למושב לצים, מה זה קולנוע? אומרת לו, ומה אני אעשה? אתה תהיה כל היום בישיבה ואני אשב כל היום בבית? תיקח אותי לפעמים, פעם בחודש, לקולנוע. אמר לה, אני לא, כן, לא נכנס לקולנוע. אומרת לו, אבל בסדר, תביא את הגמרא שלך איתך, אתה תשב, תלמד ואני אראה סרט. אמר לה, לא, זה חילול השם, אני לא נכנס לקולנוע. אני לא צריך להגיד לכם שהקולנוע שלפני 70 שנה הוא פי אלף יותר צנוע מהקולנוע של היום, כן? לא צריך להגיד לכם מה הולך היום בקולנוע הזה. אין סרט אחד שיש בו דקה צנוע. זה לא, זה בית בושת, זה לא קולנוע, כן? אז אמר לה, אני לא נכנס לקולנוע. אומרת, אם ככה, מה אני צריכה בעל כמוך? לא רוצה. אז נפל השידור. מה אתם חושבים, זה לא כאב לו? הוא אהב אותה, רצה לתרס איתה. אז באמת, כמובן שהוא היה עצוב מסתם כמה שבועות, אבל אם הקדוש ברוך הוא לא משחקים משחקים, אישה שאין לה 100% יראת שמיים, מה אני צריך להתחתן איתה? היא רק תוריד אותי. באמת, חלפו להם השנים, הנה יום אחד היא מגיעה, דופקת בדלת, צריכה נדבה. אין לה כלום. כמובן שהוא נתן לה ביד רחבה, כדרכו, ובסוף היא אמרה לו משפט מוחץ, משפט מוחץ. יש לך מזל, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, שלא התחתנת איתי. אני כל החיים שלי הייתי עקרה, לא יכולתי להביא ילדים. זאת אומרת, רבותיי, אני, שאני שומע את הסיפור הזה, זה כבר פעם 50 אולי, שאני מספר ושומע, ונהיה לי צמרמורת בכל הגוף. כי לא הרבה רואים לעומק את הסיפור פה. זה השלכה של דורי דורות. זאת אומרת, על התפשרות קטנה של ללכת פעם בחודש לקולנוע, לא בשביל להסתכל על הערבים, איך הם רוקדים ושרים, לא בשביל זה. הוא היה מסתם היושב לומד גמרא, נכון? הוא לא היה יושב מסתכל בסרט. אבל על התפשרות קטנה שהוא היה עושה, איך אומרים היום כל המודרנים? שלום בית, שלום בית, זה מצווה, שמח את האישה, קח אותה לפה, קח אותה לשם. מצווה לשמח את האישה, ודאי, השם אמר, מצווה לעבוד על השלום בית. השם אמר, בשום פנים ואופן, לא על חשבון התורה. עוד מעט היא תגיד לך, תרצח את הבוס שלי, אם לא אני מתגרשת ממך. אז מה אתה עושה? שלום בית. מה אתה עושה, משה? אני בדרך לחסל את זה. מה? אשתי מאיימת, אם אני לא אחסל אותו, היא רוצה להתגרש. נו, שלום בית. יש כבר איזה טמבל אחד שהתיר על שלום בית הכל. באמריקה. אם אשתך רוצה שתיקח אותה לים בשבת, הוא לא מדבר על ים של דתיים. שם אין ים של דתיים, זה ים של סדום ועמורה. אם אשתך רוצה שתיקח אותה לים בשבת, אתה חייב להניע את האוטו ולקחת אותה לים בשבת עבור שלום בית. שמעתם איזה טיפשים? זה, דרך אגב, זה יותר גרוע מרפורמי. זה יותר גרוע מרפורמי. אני אגיד לך למה זה יותר, כי רפורמי לא מצפים ממנו לכלום, יודעים שהוא ליצן. זה בא בתחפושת של תלמיד, יעני אורתודוקסי וכו', זקן כזה, פאות, משייך את עצמו לחסידות ברסלב, אומר שאיזה רב חשוב פה בברסלב, זה הרב שלו. דרך אגב, איזה מישהו שאני מכיר, פנה לרב שלו, אמר לו, תגיד, אתה יודע מה הוא אומר בדרשות שלו באנגלית? אתה הרי לא מבין אנגלית, אבל הוא טוען שאתה הרב שלו. הוא מבייש אותך בכל העולם. אומר לו, מה הוא אומר? אמר לו כמה מהפנינים שלו. אומר לו, אם ככה אין לי חפץ בתלמיד כזה, לא רוצה שום קשר איתו. במקום הוא אמר.
הוא אפילו לא ידע מה הוא מדבר. לא ידע, הוא לא מבין אנגלית. הוא בא, יודע אנגלית טוב, מוכר לאנשים כל מיני לוקשים. אבל תראו איך הוא נראה, לא תאמינו. נראה חסיד, יעני, מה זה מהחסידים האדוקים? כמה עולם של שקר יש מסביבנו. כמה המראה החיצוני מטעה. נורא והיום. אז מה אני מספר לכם? בסיפור הזה עם חכם עובדיה, התפשרות אחת קטנה, הוא לעולם לא היה יודע למה אין לו ילדים. תחשבו, איך עכשיו 60 שנה, אז גם לא היה כמו היום טיפולים, זה לא היה תקווה. ברגע שבאים לרופא ואומר אין לה רחם, או אין לה זה, או אין לה ביוץ, משהו שאין לו תקנה, הלך עליו, מה יש לעשות? אז הבן אדם לא היה יודע למה כל האיסורים, כל הסבל שלי בחיים, כמה אני סובל, לכולם מסביבי יש ילדים ואני ככה וזה, ובסוף רק בעולם האמת היו מראים לו, אתה יודע למה נפטרת מהעולם גלמוד בלי ילדים? על הפעם בחודש שהלכת בקולנוע וישבת מה, אני הלכתי לקולנוע לראות סרט? הלכתי ללמוד גמרא, שהאישה תהיה שמחה. חילול השם חביבי. על דבר כזה, שימו לב, השם הציל אותו. איזה ניסיון השם הביא לו. תחשבו, יש אדם קונה עולמו ברגע אחד, יש אדם מאבד עולמו ברגע אחד. חס ושלום, הוא היה מאבד את הנצח, נצחים שלו ברגע אחד, על התפשרות קטנה. מפה אנחנו מבינים, מי שפיקח פה, כמה אנחנו מפסידים בחיים על עבירות קטנות שאנחנו עושים. על כישלון בניסיונות שהשם מביא לנו. כמה אנחנו מפסידים? רק מה? אנחנו לא רואים את ההפסד. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, למה השם לא מראה לנו מה אנחנו מפסידים על כל כישלון? לא היה עדיף? היה עדיף, לא. שהשם מראה לך, הנה תראה, נתת לך ניסיון, נכשלת, הפסדת את $10,000 האלה, גנבו לך אותם, בגלל אותו יום שלא עמדת בניסיון. או. יפה מאוד, זה היה מבטל את הבחירה. לא היה לאדם בחירה, הוא היה כמו אקדח לראש. אין ברירה, אז חייבים. אני רואה במקום מה אני מפסיד. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נותן לך לחיות בדמיונות. מה פירוש? נראה כאילו עולם כמנהגו נוהג. הנה אני מחלל שבת, הנה אני גונף את הלקוחות בביזנס, הנה אני מרמה אותם בכל מיני טריקים, הנה אני לא משלם לספקים, הנה והנה והנה והנה, ואני רק הולך וגדל. אם כל אחד שהיה גונב ומחלל שבת וכו' היה מפסיד, או שמת, מי היה רשע? כולם היו אדוקים, כל אחד היה בבא סאלי, אבל יש הבדל. הבבא סאלי היה בבא סאלי בגלל שהוא היה צדיק וירא שמיים בלי קשר לשכר ועונש. מתוך אהבת השם וכבוד לקדוש ברוך הוא. וכל שאר הבבא סאלים, מה היו? מהפחד להפסיד כסף. או מהפחד למות. לכן הקדוש ברוך הוא לא מביא את השכר ואת העונש מיידית. אם השכר והעונש היה מיד, העולם לא היה יכול להתקיים. תוך שבוע, שבועיים, או שכולם היו מתים, או שכולם היו מיואשים, כולם סוגרים את עצמם בבית ולא יוצאים. מה אתה עושה? לא זז. למה? שבת מתחיל עוד 5 דקות. לא לוקח סיכונים. לא לוקח, אני לא מכיר את כל ההלכות. מאיפה אני יודע? אולי אני חלל שבת, ימות, לא רוצה. הנה, הוא חילל מת, הוא מת, הוא מת. כל אחד שרק עשה טעות קטנה בשבת, מחלל שבת מות יומת. אז אני לא זז. אז זה חיים אלה. אדם היה פוחד לזוז, פוחד לדבר, פוחד לפתוח את העיניים. היה סוגר את עצמו מתחת לשמיכה, אומר, תעירו אותי בגיל 70. למה? עדיף לישון מאשר להיות ער ולעבוד ולעשות דברים ולעשות עבירות. תן לי להיות פה בחדר הזה, לא לצאת 70 שנה. הבנתם? אז מציאות, זה לא היה יכול. אי אפשר לדבר כזה. אז כשברכו נתן יד, איך אומרים? יד חופשית. אבל בסופו של דבר, את הכל יביא השם במשפט. יום ראשון מתחיל כל האקשן, יום שני יותר נכון. סליחות, יום ראשון בלילה מתחילים סליחות ברחבי הארץ ובעולם. אנחנו נכנסים ל-40 יום קריטיים. אתם יודעים, זה לא רק כל אחד ואחד מאיתנו, מה יקרה לו, מה יעלה בגורלו, מה יעלה בגורל ילדיו. כמובן שכל זה מוחלט עכשיו בראש השנה הקרוב.
עוד חודש, רבותיי, עוד חודש. אבל זה לא רק זה. זה על המדינות יאמר. המדינות, המצב שלנו היום פה בארץ, מצד אחד יש הרבה דברים נפלאים. רק היום פרסמו שישראל מייצאת ב-55 מיליארד דולר בשנה. המון כסף. זה יותר מאי פעם. מדינה בת 70, היום הייצוא שלה הוא הכי גדול שהיה אי פעם. כל שנה גודל. הייטק, ממטרות, חקלאות, טילים, נשק, לא יודע מה, כל מה, מכל הבא ליד מייצרים פה. ורק הולכים ומשתכללים יותר ויותר. זאת אומרת, יש לצפות שבעוד 5 שנים כבר אולי יגיעו ל-100 מיליארד דולר. מצד שני, כל יום שאנחנו שורדים פה במדינה זה נס גלוי. נס גלוי. תראה מה קורה פה, איראן השתלטו על כל המזרח התיכון. לבנון בידיים שלהם, סוריה בידיים שלהם, עיראק בידיים שלהם, רק ירדן נשאר. תימן בידיים שלהם. הם משתלטים על כל המזרח התיכון בקלי קלות. ותחשבו עכשיו, זה כל זה כביכול אשמתו של חוסיין אובמה. הוא נתן להם את הכוח ב8 שנים שהוא היה. עכשיו, כשאנחנו מנסה להציל את המצב, הביא אחד יותר נורמלי, שמטיל עליהם כל יום סנקציות חדשות, שזה פוגע בהם מאוד, בתקווה לתקן את הנזק שחוסיין עשה. אבל ייתכן שמאוחר מדי. הם לא נשברים, הם קרובים כבר לפצצת אטום. אז זה בעיה אחת, איראן. בעיה שנייה, אלה החמאס, לא הולכים לשום מקום. רק הולכים וגדלים ומתאמנים ועוד יותר מצטרפים אליהם מחבלים. מה עם חיזבאללה? אותו דבר. אמנם הם חטפו קצת מכות במלחמה קצת, אבל לא חסר להם. הם סוחרי סמים, מוכרים סמים לכל העולם, מגדלים סמים, מוכרים סמים, מקבלים מאיראן כספים ומכל מיני מדינות אחרות. יש להם 100,000 טילים מקוונים עלינו. כל רחוב בארץ כמעט יש טיל מקוון עליו, ידעתם את זה? פחד פחדים. כל מה שאמרתי, עם כל זה שזה מעורר צמרמורת וחלחלה, זה כעין וכאפס מהאיום האמיתי שיש לנו פה. יש איום הרבה יותר גדול מאלה. מי יודע מה האיום הכי גדול על המדינה? רוחני, רוחני וגשמי תמיד הולך ביחד. כל הדברים הגשמיים שאתה רואה זה תוצאה של בעיות רוחניות. יש חיזבאללה, כי השם לא מרוצה מאיתנו. יש חמאס, כי השם לא מרוצה מאיתנו. יש איראן, כי השם לא מרוצה מאיתנו. כל מה שאתה רואה זה הכל תוצאות משורשים רוחניים. יש מחלות נפש, יש חולאים במדינה מבחינה רוחנית, והשטן מקטרג, ואין לקדוש ברוך הוא ברירה. הוא נכנע לטענות של השטן, כי הוא צודק. השטן מביא טענות. מהי הבעיה? מי הוא האויב הכי גדול של מדינת ישראל כרגע? ערב רב, הבגץ. בית המשפט העליון זה האויב הכי גדול של מדינת ישראל. בהיסטוריה, יותר מהרומאים ויותר מהיוונים, ויותר מכל האימפריות שהיו פה. הנזק שהם עושים כל יום לדת במדינה, הם לצערנו גם מצליחים. הרומאים נכשלו, היוונים נכשלו, כל האימפריות האלה, כשאנחנו מחק אותם. אבל פה במדינה, ב-20 שנה האחרונות, הנזק שהשמאלנים עשו פה, אין לו תקנה. אי אפשר להציל את המצב. עשו לך 20% מהמדינה הומואים פה. שטפו לילדים פה את המוח, הרסו להם את כל הרוחניות, הרסו להם את כל התודעה, את כל האידיאולוגיה שלהם, את ההשקפה שלהם, הרסו את הילדים שלנו. גידלו כאן דור בלי שום קשר לתורה, לא יראת שמיים, אין קדוש ברוך הוא, כלום. גם שהם אומרים לך פסח, סוכות, חגים, אין להם שום קשר לחגים, שום דבר. זה מבחינתם פורקלור והווי. אין להם שום קשר לא לתורה, שום דבר. מבחינתם העיקר שיהיה להם יום של כיף. אין דין, אין דיין. נישואי תערובת של העם היהודי בכל העולם, לא צריך לספר לכם, עבר את ה-70%. מתוכנו אנחנו עכשיו בסכנה נוראית, עוד חודש הבחירות, פחות, 3 שבועות לבחירות.
יש סכנה נוראית. מה הסכנה? עוד פעם, כמו שזה מסתמן, המרגל הרוסי הזה, איך קוראים לו, הוא עוד פעם לא ילך עם, עם הממשלת ימין. עוד פעם לא, אי אפשר יהיה להרכיב ממשלת ימין. איזה מישהו שהוא מכיר את הפוליטיקה מבפנים, אמר לי משהו, אני לא יודע כמה זה אמת, אני לא יכול להתחייב, אבל אני אומר לכם, מישהו שמבין מבפנים, אמר לי משהו מזעזע. אומר לי, תגיד, מה אתה חושב? איך אדם כזה שהוא במהותו ימני, הוא מאוד ימני, איך הוא ויתר על ממשלת ימין ועל תפקיד שר הביטחון שחולש על 5 מיליארד דולר תקציב, לשלוט בכל הצבא, בכל הבסיסים, הוא זה האיש השני במדינת ישראל, זה שר הביטחון. יש ראש ממשלה, ואחריו שר ביטחון, ואחריו שר חוץ, אלה שלושת, ושר האוצר, אלה ארבעת האנשים החזקים ביותר במדינה. הוא השני, יכול להיות שהוא יותר חשוב אפילו מראש הממשלה, שר הביטחון. איך הוא ויתר? הרי כל חייו הוא נלחם עבור התפקיד הזה. אמרתי לו, באמת זה לא מסתבר. אמרתי, אני חשבתי תמיד, אולי הוא מרגל של סוריה, של רוסיה. אבל אדרבה, אם הוא מרגל של רוסיה, אז הם רוצים שהוא יהיה בממשלה ושר ביטחון, שיגיד להם את כל הסודות והכל. אז זה לא מסתבר. איך הם ויתרו על כזה דבר? אז אתם יודעים מה הוא אמר לי? אומר לי, סוחטים אותו מבפנים. יש עליו אינפורמציה, סוחטים אותו. תעשה כך וכך, אם לא, לפרסם את הכל. אנשים מבפנים סוחטים אותו, יודעים עליו דברים, והוא מפחד. אז פתאום הוא נהיה שונא חרדים גדול, פתאום כבר הוא לא רוצה ממשלת ימין. מה עכשיו נהיית לנו פתאום יאיר לפיד? מה קורה פה? היית עכשיו שכבר התפקיד ביד שלך, כולם מתחננים אליך, נתנו לך את כל מה שאתה רוצה. מה, אכפת לו אם החרדים ילכו לצבא או לא? הרי זה לא היה אכפת לו לפני 10 שנים, 5 שנים או 20 שנה. שהוא היה שר ביטחון, לא היה אכפת לו אפילו. איך פתאום עכשיו הוא נותן תירוץ? אם לא יהיה, זה לא יהיה. אותו דבר יקרה עכשיו. הוא לא ייכנס עם ביבי, אין, סוחטים אותו מהשמאל. יודעים עליו כנראה דברים. אז מה יהיה? יש סכנה נוראית. ביבי יזרוק את הדתיים לפח. הוא כבר עשה את זה פעם אחת. וגם ככה זה קדנציה האחרונה שלו. הוא לא יהיה ראש ממשלה לנצח, כן? כבר בן 70. ביבי יזרוק את החרדים וילך עם הגנץ הזה והמן לפיד הזה. וזה יהיה הסוף שלה. אני לא צריך לספר לכם את הנזק שהם עשו לעולם הישיבות. אם יש משהו שמציל אותנו בין כל השחור והחושך, זה התורה והישיבות. עכשיו תקצר גם בישיבות, וכל מיני, עוד פעם של 4 שנים של כפייה חילונית. תראו מה קורה פה. אי אפשר לקיים הופעה לחרדים בהפרדה. גזרות יוון. גזרות יוון. עוד מעט יגידו שמי שיתפס לומד גמרא, הוא פושע וצפוי לכך וכך שנות מאסר. זה השלב הבא. כמה שאתה נכנע להם יותר, הם מקבלים יותר תאבון. זה מה שקורה, רבותיי. פוחדים מאיראן, פוחדים מחיזבאללה, פוחדים מאלה ומאלה ומאלה. יש הרבה ממה לפחד. אבל מהדבר הכי מסוכן, לא כולם ערים לו. לא מבינים מה גודל החורבן מבפנים. ערב רב השתלט עלינו. מצד שני, רבותיי, כל זה כבר כתוב בזוהר. הזוהר כבר אמר שככה יהיה לפני ביאת משיח. אז מה נעשה? זה כתוב לנו לפני 2000 שנה. כתוב לפני ביאת משיח, ישלטו בארץ צאצאי הערב רב. כמעט כל הפסיקות של הבית משפט פה, בכל רחבי הארץ, במיוחד הבג"ץ, הוא נגד התורה, נגד החרדים, הוא בעד הערבים, הוא בעד ההומואים. כל הפסיקות שלהם, הם ישירות נגד הקדוש ברוך הוא. ישירות. אף פעם הם לא פוסקים לטובת הקדוש ברוך הוא ולטובת היהדות. הם לא יודעים שום תנ"ך בעל פה. פעם, לפני 40 שנה, עורכי דין ושופטים ידעו גמרא, ידעו תנ"ך. היום הם בורים ועמי ארצות. לקרוא עברית הם לא יודעים. אני מוכן לעשות איתך ניסיון. תביאי לי איזה עורך דין ואיזה שופט חילוני שאת רוצה,
ואני מוכיח לך שהוא לא יודע לקרוא עברית. ואני עשיתי את זה כמה פעמים עם אנשים משכילים מהאקדמיה. עברית בלי נקודות הם לא יודעים. תפתחי דף ברמב״ם, תגידי לו, פתח איפה שאתה רוצה. פתח רמב״ם, תקרא לנו עכשיו, יש פה 100 מילים, תקרא. אם הוא לא עושה כל משפט טעות, מה שאת רוצה אני נותן לך. הם לא יודעים לקרוא, הם לא יודעים דקדוק, לא יודעים כלום. רמת החינוך פה בארץ ירדה ב-40 שנה לשאול תחתית. פעם ישראל היו בין הטובים ביותר בעולם, במתמטיקה, בדברים. דבר אחד, ישראל הם הכי טובים בעולם, הייטק. אוכל אל תהיה בטוחה. אבל בהייטק, כולם מודים שהישראלים הם גאונים בהייטק. מחשבים, אפליקציות, הקוריאנים, הישראלים, השוודים, יש מדינות שהן טובות, יפנים, הם מאוד טובים בהייטק, ארצות הברית, אבל ישראל ביחס לכמות האנשים שחיים פה, היא מובילה בעולם בפיתוח, בסקיוריטי, בכל מיני מערכות, דברים מדהימים. דרך אגב, שאני הייתי בצבא בחיל האוויר, כבר אז היינו מהמתקדמים ביותר בעולם. איך אני יודע? זה היה לפני מעל 30 שנה. שקיבלנו את המטוסי F-16 מארצות הברית, אני הייתי בטייסת. איך שהגיעו המטוסים, באו אלינו, מזרחי, פאנל כך וכך, אז היו מנואלות עם הידיים. צריכים לפתוח עכשיו את כל הברגיים, להוציא את הפאנל, יש בפנים מחשב עם פלאג, אומרים, תוציא את זה, תחבר את זה. מה זה? אל תשאל שאלות. כל מה שקיבלנו מהאמריקאים, היו מפרקים מבפנים את המערכות ומרכיבים ציוד ישראלי. דבר מדהים. יש לזה שתי סיבות. סיבה אחת, אנחנו יותר טובים מהם, מבחינה אלקטרונית. סיבה שנייה, האמריקאים לא פריירים. הם מאוד חכמים והם שמים תוכנות ריגול וכל מיני אמצעים מסוימים שהם אוספים עליך מידע. הישראלים לא טיפשים, הם יודעים, עם כל הכבוד לאמריקאים שהם ידידים, כבר ראינו שהם תקעו לנו כמה פעמים סכינים בגב. נכון? זה לא קרה פעם בקרטר וחוסיין אובמה, היו כמה נשיאים שתקעו לנו סכינים בגב. לכן הישראלים הם חכמים. לא חסר להם שכל, זה לא שהם טיפשים, אבל שזה מגיע ליהדות ולרוחניות, אין יותר טיפשים מהם בעולם. גוי מצוי באמריקה, אוהב תורה, מבין תורה יותר מכל ישראלי פה במדינה הזאת. אתם צריכים לראות, אני אראה לכם אלפי אימיילים של גויים, איך הם כותבים, איזה דברים. אז השאלה שלי היא כזאת, אם הישראלי הוא כזה חכם באלקטרוניקה ובמחשבים, ויש לו כל מיני הבנות מסוימות, והוא אינטלקטואל. איך זה כשזה מגיע לחיים ולילדים שלו, ולאור החיים, ולכל מיני דברים בחיים של היום-יום שלו, הוא הכל עושה הפוך מהאמת של התורה. יותר גרוע מערבים, יותר גרוע מנוצרים, יותר גרוע מסינים. אז אני אגיד לכם את התשובה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. פשוט מאוד, אני אגיד לכם את התשובה. יש כללים שהקדוש ברוך הוא טבע בעולם. בטבע. מה זה הטבע? הטבע זה גימטריה 86. הם פשוט לא יודעים מה כתוב בקוראן. כתוב שם מפורש, דברים בעד ישראל, לא נגד. יש גם דברים נגד, אמנם, נכון. אז אני אומר, אז בעצם יוצא, פה ושם אתה רואה מוסלמים בקיים, הם אומרים איך אפשר לשנוא יהודים? מה זה, זה העם הנבחר, זה מוסה, זה הנביאים, אברהם אבינו, אנחנו בני דודים, הארץ שייכת לכם, ככה כתוב אצלנו בקוראן, פה ושם אתה רואה כאלה ערבים. רק מה הבעיה? אצל הערבים אין כזה דבר שמאלנים. מי שידבר מילה נגד ההמון, מיד מסתמן כבוגד ונגמרו לו החיים. בגלל זה אתה לא מוצא ערבים שבוגדים בעם שלהם. גם ערבי שהוא בעד היהודים, הוא בעד עם ישראל, הוא יחשוב מיליון פעמים לפני שיגיד מילה בפומבי. למה? שם אין מכילה לבוגדים. רק פה מצ'פרים את הבוגדים יום ולילה. ונותנים להם תפקידים בממשלה ובבית המשפט. אתם יודעים, אחד אמר לי משפט חכם. אומר לי, תגיד,
השמאלנים מאוד עוזרים פה למחבלים. נלחמים באדם יום ולילה. אתה רואה בעצמך. יושבים פה 14 מתוך הנציגים של האויבים שלנו, בתוך הממשלה שלנו, ומקבלים מאיתנו משכורת. הם קובעים לנו מה לעשות. זה מה שכתוב בתפילה שבוכים כל שני וחמישי. עבדים משלו בנו. עבדים משלו בנו, פורק אין מידם. על זה מדובר. אז עכשיו אני שואל אתכם שאלה. חס וחלילה, חס ושלום. אם יום אחד הם היו משתלטים על המדינה, משתלטים פה על המדינה, כבשו את הבסיסים, פלשו להם בית משפט, פלשו, התחילו אנשים לברוח מפה, נהיה פה כאוס, סקנדל. השתלטו לך פה על המדינה. מי הראשונים שהם היו שוחטים אותם? את הימנים או את השמאלנים? במחשבה ראשונה, היית אומר, ודאי את הימנים. הימנים זה האויבים שלהם, מדברים נגדם, נלחמים בהם, מדברים בפומבי נגדם, מעודדים להילחם בהם. השמאלנים הם באדם, הם אוהבים אותם, הם הולכים לנחם אותם אחרי שהם מתפוצצים עלינו, אחרי שהם דורסים אותנו בטרמפיאדות. הם הולכים לכפרים לתת להם, לשבת איתם ולהגיד להם, אנחנו משתתפים בצערכם. זה השמאלנים היום. אז לכאורה הם היו צריכים לתת לשמאלנים מעמד של אזרח על, אזרח כבוד. בואו תחיו איתנו, תאכלו איתנו בקלאווה ותשתו קפה. אבל אמר לי, זה אדם חכם, את השמאלנים הם ישחטו הראשונים. שאלתי אותו למה? אמר לי, תשובה גאונית. אומר, הערבים הם לא פריירים.
איך שהם היו משתלטים פה חס וחלילה על המקום, הם היו באים לשמאלנים, אומרים תודה על כל העזרה שעזרתם לנו. אבל אתכם אנחנו שוחטים ראשונים. היו אומרים להם השמאלנים, מה? אחרי כל כך שטרחנו בשבילכם ונלחמנו בשבילכם יום ולילה בכנסת ובבית המשפט ובהפגנות ובמרץ וכל זה, זה התודה שיש לכם להגיד לנו? אומרים, הכל נכון, הכל אמת, עזרתם לנו ובזכותכם כבשנו פה את המקום, אבל חייבים להרוג אתכם קודם, כי אם אתם בגדתם בעם שלכם, באחים שלכם, איך אפשר להשאיר אתכם בינינו? הרי זה רק עניין של זמן עד שתבגדו בנו. לכם, אתם הראשונים שחייבים לנקות אותם מעל פני האדמה. תיאוריה מאוד פיקחית, מאוד חכמה. באמת, במחשבה הראשונה היית חושב בדיוק הפוך. חפשו לנו את כל הימנים, את כל הכהניסטים, את כל, איך קוראים להם? עוצמה יהודית, תביאו לנו אותם, את המתנחלים. לא. היו מתחילים מהבוגדים שבגדו בעם שלהם. זה העניין, רבותיי. בכל אופן, אני אומר, אם אני הייתי צריך לבחור לי שותף, מוסלמי שמתפלל להשמדת עם ישראל, אבל ישר בביזנס, פוחד לגנוב, הפרנסה מהשם אומר, או שהייתי צריך לקחת את איציק השמאלני, גיי, מתל אביב, מי עדיף לי? פי מיליון הערבי, מה השאלה בכלל? אני יוצא מהחנות, אני לא צריך לדאוג שהוא מנקה לי עכשיו פה ומנקה לי שם. פוחד מאלוקים. שונא אותי? כן. שונא אותי? שונא את העם שלי? כן. אבל פוחד מאלוקים, הוא לא ייגע בקופה. אבל תביא עכשיו אחד שאין לו דין ואין לו דיין, אין לו יראת שמיים, צוחק על הדת, מבזה את הרבנים, תשים אותו שותף אצלך בביזנס, ינקה לך את התחתונים מהארון, הוא יגנוב לך. תוך חודש אתה תהיה ברחוב, יש לו עירת שמיים, הוא פוחד מהקדוש ברוך הוא, איך שיצאת מהחנות ישר השתלט לך על הקופה. מציאות. מציאות. זה חד וחלק. אני לא אשכח, הלכתי לקנות איזה הציצים מאיזה מקום של ישמעאלים. אז אמרתי לו, תשמע, איך אני יודע באמת שתביא את זה? הייתם צריכים לראות איך הוא התחלחל. מה זה? איזה שאלה חס וחלילה. מה זה? מה, אני גנב? מה זה? מה, אין אללה בעולם? מה, אני צריך לגנוב בשביל פרנסה? הוא התחלחל כולו. ושהגיע התאריך כמו שעון, הביא את הכל. אז מי אתה מעדיף שותף? אותו? או את הבן דוד שלך, הגנב מתל אביב, שמרמה את כל הלקוחות שלו יום ולילה? אני אומר דברים קשים, אבל מי שמכם, מי שמת, יודע שזה הכל אמת. הלוואי שזה לא היה אמת, הלוואי, הלוואי שזה לא היה אמת. כואב הלב שזה אמת. הלוואי שכל מה שהייתי אומר זה בלוף. הלוואי. הלוואי. את נכנסת פה לסוגיה מי נקרא תינוק שנשבע. תינוק שנשבע בין הגויים פירושו שהוא ממש לא יודע כלום. לא שמע על הקדוש ברוך הוא, לא שמע על משה רבנו, לא שמע שקיבלנו תורה, הוא לא יודע שיש כזה יום מיוחד שנקרא שבת. כלום הוא לא מכיר. גדל בסיביר, גדל באיזה סוף העולם. בגיל כך וכך אמרו לו אתה יהודי. זה הצודקת. אחד כזה צריכים לרחם עליו, לקרב אותו, לאהוב אותו וכו', ואסור לשפוט אותו, כי הוא תינוק שנשבע לבין הגויים. אבל כל אדם אחר שיודע שלעולם בורא, או שיודע שטוענים ככה מיליוני אנשים, ויודע שהיהודים טוענים שהם קיבלו תורה בהר סיני, ויודע שאפילו הגויים אומרים שהיהודים הם the chosen people, העם הנבחר, הגויים מודים, גם נוצרים וגם מוסלמים, ורואים מלא דתיים, ורואים מלא שומרי שבת, ורואים מלא ישיבות, ורואים מלא ספרים בכל מקום. הרי אין חילוני שלא בא ללוויה, או להזכרה, או לבר מצווה בבית כנסת,
או לחתונה וראה רבנים ושמע ברכות וראה וחילקו לו דיסקים, או ביוטיוב רואה מלא נושאים מעניינים, חיים אחר המוות, תכלית החיים, כמעט ואין חילוני שלא שמע ולא ראה היום, כמעט ואין. ועדיין אף על פי כן מצפצפים ולא מעניין אותם, אז הם נופלים בגדר של אנשים שמורדים בקדוש ברוך הוא. נכון, רק הקדוש ברוך הוא יודע לשפוט את האדם עד כמה הוא רשע. זה רק השם יודע. אנחנו רואים מה שנראה כלפי חוץ, אנחנו לא יודעים לעומק. מה, יש אדם שהוא רשע בגלל שהוא היה ילד, אנסו אותו. אז זה עשה לו טראומה לכל החיים, אז הוא שונא דת, כי איזה דתי התעסק איתו. לך עכשיו תשפוט אדם כזה. יש כאלה אנשים שהם היו בשואה, היו במחנות, הרגו להם את הילדים, הרגו להם את האישה, הרגו להם את ההורים, עכשיו הם ראו כל כך הרבה דברים נוראים, ועכשיו הם מורדים בדת. נו, אז קשה לשפוט כאלה אנשים. זה לא אדם רגיל שחי נורמלי והיה לו הכל ומורד בהשם. מטעמי נוחיות ותאוות. אני מאוד מעריך את החילונים שהם אנשי אמת. מה פירוש? שהם אף פעם לא למדו תורה. הם לא יודעים באמת אם זה אמת או לא. והם אומרים, אני לא עושה ברית מילה לילד שלי. אני מעדיף אחד כזה. למה? זה שכבר עושה ברית מילה, זה שכבר עושה בר מצווה לבן שלו, זה שחוגג את החגים ומביא מצות לשולחן, הוא הצבוע הכי גדול בעולם. הוא מודה שיש בורא, הוא מודה שהתורה אמת ועושה מה שבא לו, מה שנוח לו. לפחות השני אומר, תשמע, אני לא דתי, אני לא מאמין בספר הזה, זה התרבות שלך. אותי לא חינכו ככה, ואני לא מכיר מה כתוב שם. אתה רוצה שאני אחיה בגלל שאנשים מסביבי עושים כל מיני דברים מוזרים? חותכים לילד שלהם תינוק חתיכה מהגוף, אוכלים דברים מסוימים, לא אוכלים דברים מסוימים, יום אחד לא הולכים לעבוד, מה זה השטויות האלה? אני אף פעם לא אמרתי שזה או כלום או הכל. לא אמרתי שזה או כלום או הכל. אני אומר, אלה שיודעים את האמת ובוחרים רק מה לעשות, וזהו. אין אצלם שום שינוי. 20, 30 שנה, אותו דבר. מילא זה בא אומר, אני לא יודע כלום, אף פעם לא שמעתי, זה נראה לי מוזר. אומרים לו, בוא נתווכח, בוא נדבר, הנה, קח ספר שלי, תקרא אותו. דרך אגב, יש פה ספרים. יצא מהדורה חדשה של הספר עם שאלות ותשובות. הוספנו הרבה שאלות ותשובות חשובות מאוד שאנשים שואלים. מאוד מאוד מומלץ. ביציאה תראו שם דוכן, אפשר לרכוש את הספרים. הספר הזה אמרתי אותו כבר כמה פעמים בביקור הקודם. זה חובה לכל יהודי בבית. לא רק לחילונים ולא רק למתחזקים ולא רק לבעלי תשובה. זה חובה לתלמידי ישיבה. אין, אני אומר לכם באחריות, זה ספר שאין כזה בשוק. מי שיקרא את הספר הזה, זה הופך לו את כל החוויה של הדת לאמת אבסולוטית, בלי שום ספקות, בלי שום משברים, הכל ברור, הכל חד וחלק, בלי שום ספקות. תראו את זה, תקראו ותבינו. זה מראה לך גם דברים שקרו במשך השנים, ניסים של 1 ל-100 מיליון. ניסים שאי אפשר להאמין שקרו בשיעורים, דברים שקרו בדרשות, דברים שקרו בין הדרשות, כדאי מאוד. קודם כל, ההתחלה שלו זה מלא הוכחות. שהתורה היא מן השמיים, גם תורה שבעל פה היא מהשמיים. מהי תכלית החיים? מה זה העולם? מה זה כל מיני תשובות לשאלות שכולם שואלים? למה זה ככה ואיך זה יכול להיות ואיך זה יכול להיות? מאוד מאוד חשוב. לכן כל אחד מכספי מעשר יקנה כמה שיותר ספרים ויחלק לכל החילונים במשפחה שלו. חובה! זה מבחינת לא תעמוד על דם רעך. יש לך בני דודים, הם הולכים לאבד את עולם הנצח שלהם עוד רגע. עוד רגע. ועוד, ואין רשעים בעולם, ככה כתוב. פאפ, ונגמר הכל. את יודעת מה תעשי? תגידי לבן דוד או לבן דודה שלך, או לשכנים או לחברים, אני אשלם לכם לקרוא את הספר. תגיד כמה. הם יתביישו, הם לא ירצו לקחת כסף. תגיד, אני מוכנה לשלם לך על הזמן שלך. תקרא את הספר, ייקח יומיים, אני אשלם לך 500 שקל, 700 שקל. אני אשלם לך לקרוא, אני אשלם לך לקרוא. אז מהבושה רובם יסכימו. יש כאלה עדיין יגידו לא, לא, לא צריך, לא, לא, לא. בסדר, אז זה, כל החיים זה ניסיונות. מה פירוש? יש לך חנות.
את שמה 10,000 פליירים ברחובות, על, על, על מכוניות. כמה מתוך ה-10,000 נכנסים לחנות? 200 איש. זהו. ומתוך ה-200 איש, 20 איש קנו בגדים. מתוך 10,000 ניירות שפיזרת, 20 איש קנו ממך חליפות. וזה עשה לך את החודשית. מה יש להפסיד? קניתי 20 ספרים. בא לבן דוד, תקרא, אם אני אתן לך את זה מתנה, תקרא, אתה מבטיח? מילה? כן, כך. לא רוצה? בסדר, עוברים הלאה. אחד בעבודה, שכן, שכנה, נכד, אבא, דודה, חסר? אם כל אחד מאיתנו יקבל על עצמו לעורר 10 יהודים לקרוא את הספר, מה יקרה עוד שנה? יהיה לך פה עוד 1,000,000 שומרי שבת. אי אפשר לקרוא את הספר הזה ולהישאר חילוני. אי אפשר. בלתי אפשרי. בלתי אפשרי. אני אומר לו, אני מתחייב לכם על זה. אני נתתי את זה לגויים, הרי זה באנגלית גם. גויים גמורים. אומרים לי, אני בשוק חיי. תמיד ידעתי יהודים, יהדות. לא הבנתי כמה זה ברור, כמה זה מוחשי, כמה זה אמיתי. תראו כמה גויים מתחננים להתגייר. אתם לא תאמינו, אני עכשיו פה כבר 2-3 שבועות. אני עכשיו אחזור עוד 2-3 שבועות לאמריקה, יש לי איזה 60 גויים מחכים בתור להביא אותם להתגייר, להתגייר, מוכנים לבוא לניו יורק. אמרתי לרב של הבית דין, אני לא יודע מה לעשות. מצד אחד אין לי זמן בשבילם, מצד שני כואב לי עליהם הלב. זה אנשים ששומעים דרשות, רוצים להיות יהודים חרדים. לפחות אלה יהיו חרדים. העם שלנו, איך כתוב בפרשה? כי העם כשעורף אתה. זה כתוב בפרשה, פרשת עקב. לא מצדקותכם נתן השם לכם את הארץ, כי מרשעת הגויים האלה. כל הסיבה שאני נותן לכם את הארץ, כי נשבעתי לאברהם, יצחק וליעקב, נשבעתי להם, וגם בגלל שהגויים שהיו בארץ, היו עובדי אלילים ורשעים, הם הרבה יותר גרועים ממכם. אז שיש לי רע ועוד יותר רע, במי אני בוחר? ברע במיעוטו. ככה השם אמר לנו בפנים. ומי שמכחיש את זה, צבוע ושקרן. יש כאלה אומרים, אסור להגיד את זה, אל תקטרג. זה לא נכון מה שהם אומרים. כל דבר שכתוב בתורה, חובה להגיד את זה. אין פה מבחינת קטרוג. מה שלא כתוב בתורה, עדיף לא להגיד, לא לעורר את השטן. אבל מה שכתוב בתורה כעובדה, אסור להגיד את זה? מה השטויות האלה? הקדוש ברוך הוא כתב את זה בתורה. השם כתב את זה. זה משה רבנו דיבר. משה אמר את זה. כי העם כשעורף אתם. הוא מדבר לעם ונותן להם מוסר. אז אם גדול החכמים וגדול הצדיקים אומר את זה, אז מי אנחנו שלא נגיד? הרי הוא ידע פי 1,000 יותר, פי 1,000,000 יותר טוב מאיתנו, מה מותר, מה אסור, מה כדאי, מה לא כדאי. ואם הנאום שלו, נאום חייו, 36 ימים האחרונים של חייו, אלה הדברים, גימטריה 36 אלה, אם משה נתן את החודש האחרון של חייו, נתן לנו נאום של כל ספר דברים, אנחנו נגיד שאסור להגיד את זה? שטויות, בורות. מה שכתוב בתורה, לא רק שמותר להגיד, חובה להגיד, חובה לצעוק. אז מה? קשה. קשה הרבה דברים. קשה ללכת למילואים, קשה לשלם 50% מס הכנסה, קשה כל מיני דברים פה עם המחבלים, קשה לחיות עם שמאלנים, בוגדים בתוכנו, קשה פה מהחום והלחות הנוראית, קשה פה עם הפרנסה, הרבה דברים קשה. אז אל תתפלי שנותנים להם, איך אומרים, באבי אביהם, הם מעריכים את זה. מי שלא מאמין לי, שמוזמן לבוא לראות כמה אימיילים אני מקבל מאנשים שאומרים, אני אוהב לשמוע אותך בגלל שאתה מפציץ ונותן את האמת בפנים, בלי התייפיפות. כמה אלפים של אימיילים כאלה יש לי? כמה אלפים. נכון שיש כאלה שאומרים, הוא יותר מדי חזק בשבילי, אני לא יכול. בסדר, אני לא בשבילם. אני לא בשביל אלה שרוצים לחיות בבלוף, חד וחלק, אני לא מתיימר להיות. דרך אגב, איך אומרים, off the record, אני לא מעוניין בהם גם. לא מעוניין בהם כמאזינים, אני לא מחפש רייטינג. אם הייתם אומרים לי, יש לך שתי דרשות, דרשה אחת 1,000 איש, אנשי בלוף, דרשה אחת 20 איש,
חילונים שמחפשים את האמת באמת, אני הולך ל-20. בלי שום ספק, בלי שום הרהור ופיקפוק. 20, אבל אנשי אמת ששואלים ומתעניינים, 1,000 אנשי בלוף מהבוהמה, שמחפשים רק את תענוגות העולם הזה והסמים והבחורות. למי אני הולך? נציל מתוך ה-20 10 בלילה אחד, עדיף על לבזבז שעתיים עם 1,000 שלא מוכנים. רוצים לחיות אחרי התאוות שלהם. חד וחלק, מה מחפשים רייטינג? מה, אנחנו בביזנס של רייטינג? כן. נכון. מצוות יישוב הארץ, יש מחלוקת אם היא קיימת בימינו, כי בימינו, אף על פי שאנחנו חיים בארץ הקודש, שולטים בנו צאצאי הערב רב, שונא השם, שונא התורה וכו'. השלטון פה הוא חילוני, הוא אנטי תורה, כל מי שחי פה והוא חרדי, סובל פה רדיפות ואפליה וגזענות, ואין בית מקדש ואין את מה שבאמת צריך בשביל יישוב הארץ. אף על פי כן, ודאי שזה מצווה לחיות בארץ ומצווה ליישב את הארץ וכו'. אבל מה? צריכים לדעת, יש הרבה מצוות בתורה, ויש מצווה שכתוב עליה, עוסק במצווה, פטור מן המצווה. מה פירוש? אם אתה עסוק במצווה עכשיו חשובה, נגיד אתה מציל עכשיו איזה חילוני שעומד לרדת לשמד, עומד להתחתן עם גויה, הלילה החופה, ואתה רץ לשם להתחנן אליו בבכי, לא להתחתן ולא להרוס את עצמו, ובגלל זה פספסת את תפילת ערבית. אתה לא מקבל עונש. לא אמרת קריאת שמע הלילה, כי היית טרוד בלהציל יהודי מלהתחתן עם גויה. הקדוש ברוך הוא נותן לך שכר גם על הקריאת שמע. למה? אתה לא רובוט, אתה לא מלאך. עסוק במצווה, פטור מן המצווה, אוקיי? עכשיו, יש סדרי עדיפויות. מה יותר חשוב? לחיות בארץ הקודש או להיות צדיק דבוק בקדוש ברוך הוא? מה קודם למה? תגידי לי את. אז אני עונה לך, להיות דבוק בקדוש ברוך הוא, להתחזק, זה פי מיליארד יותר חשוב מלחיות בארץ, לא פי מיליון, פי מיליארד. עדיף להיות בחוץ לארץ צדיק דבוק בקדוש ברוך הוא, בקהילה חרדית עם ילדים בישיבות טובות, שאתה מרגיש כל יום התעלות רוחנית ויש לך ישיבה טובה וחברותה ופרנסה ואתה יכול לעסוק בתורה, מאשר לחיות כאן ולדרדר ולא להיות קשור לקהילה טובה או לישיבה טובה, וחס וחלילה הילדים שלך לא מתקבלים לישיבות טובות. אז יש שני צדדים למטבע. לכן, כל בן אדם שחי בחוץ לארץ ורוצה חשקה נפשו לעלות לארץ הקודש, אסור לו סתם לקום וללכת. אולי הילדים שלו יערסו, הם לא דוברי עברית, יבואו לכאן, לא יכניסו אותם בישיבות, הם לא יצטגלו למנטליות פה, האישה תקבל משבר, יערס הבית, יש פה הרבה סכנות, זה לא פשוט. זה אנשים שגדלו בחוץ לארץ, הם לא רגילים למה שהולך פה. הם יבואו לפה אחרי חודשיים, הם יתאבדו מרוב ייאוש. חלק ידרדרו, אז יש פה בעיות. אז צריכים ללכת לתלמיד חכם גדול, אחד מגדולי הדור, להגיד לו מה מצבי כרגע, הילדים בישיבות או לא, יש לי שלום בית או לא, יש לי פרנסה או לא, אני קשור לקהילה חרדית או לא, הכל, איפה אני אלך לארץ, איפה אני אחיה בארץ, איך אני אתפרנס בארץ, לאיזה ישיבות הילדים שלי יתקבלו בארץ. אחרי שהחכם שומע את כל הצדדים, אז הוא פוסק לאדם, לך מצווה כרגע לעזוב את הכל ולעלות לארץ. ויש אנשים, אני עד, שגדולי הדור, בארץ ובעולם, אמרו חס ושלום, אסור לך לצאת מפה, בשום פנים ואופן אסור לך לעלות לארץ. כבר אנשים תכננו, כבר פנו לנפש בנפש, שיעזרו להם לעשות עלייה. שאלו גדול בתורה, כתב להם תשובה, במצב המשפחתי שלכם, אסור לכם לעזוב את המקום שאתם חיים בו. תישארו שם. מה את רואה מפה? שזה לא בכל מחיר. זה לא בכל מחיר. הלוואי שבקרוב יבוא המשיח, בעזרת השם, אנחנו מתפללים על זה 2000 שנה, והוא יקבץ את כל נתחי ישראל. ככה כתוב. המשיח יקבץ את נתחי ישראל. במוקדם ובמאוחר כולם יבואו לפה.
השאלה מתי, זה כל השאלה, מתי. והלוואי שיום אחד יהיה כאן רוב חרדי, ויקימו כאן ממשלה אוהבת תורה, והעם יפסיק לסנות התורה ואת החכמים, ואז יהיה יותר קל לאנשים דתיים מחוץ לארץ לבוא ולעבור לכאן, שלא יהיה להם את כל הקשיים שאמור להיות להם כרגע. אני לא אשכח שפעם באתי לכאן לאיזה מקום, הלכתי לסחור רכב, ואני למדתי טוב טוב שפת גוף, שאני נכנס לחדר, איך שאני רואה את הבן אדם, אני יודע אם הוא אוהב אותי או שונא אותי. ישר, הוא לא צריך לדבר בכלל. רק מהמבט הראשון, אני מיד מבין. אז נכנסתי לאיזה סוכנות רכב, ואני רואה איזה בחורה, איך שהיא ראתה אותי, ראיתי את החלחלה אצלה. איזה חילונית. אני עומד בתור, הגיע התור שלי, נכנס מישהו אחריי, היא קוראת לו. נכנס עוד אחד, היא קוראת לו. מתעלמת ממני. למה? שונא דתיים. כל היום היא שומעת נגד הדת, נגד הדתיים. שנאה כזאת, כמו שהרומאים והיוונים שנאו אותנו. עכשיו תחשבי, אמריקאי בא מחוץ לארץ, הוא לא רגיל לדברים כאלה, בחוץ לארץ הגויים מתייחסים יפה לדת. אין שטיפת מוח נגד הדת, אין כזה דבר. זה רק פה, התשקור את כל הזמן נגד הדת, כל הזמן נגד הדת, כל מילה ומילה, זה כל הזמן נלחמים בקדוש ברוך הוא פה. אין את זה באמריקה. אין את זה באירופה, אין כזה דבר, אין כל הזמן בכותרות, הדת, הדת והרבנים וזה, אין כזה דבר. מדווחים על כולם, מדווחים על הגוי, מדווחים על החילוני ומדווחים על החרדי, בלי קשר מי הוא, שחור, לבן, יהודי, גוי, איש, אישה, אין אצלם, הם רשעים, שונאים את כולם, העיתונאים. אבל פה כל המגמה היא רק נגד הדת. את ברת מזל. תשאלי הרבה דתיים אחרים אם הם גם ככה חושבים. מה נעשה? הלוואי, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, הלוואי שכל מה שאמרתי הכל לא יהיה נכון, הלוואי. הלוואי שאני אהיה טועה. הנקודה היא לקדש שם שמיים. יש דברים שאנחנו עושים לפי התורה, וזה לא מקדש שם שמיים. מרוב ששתפו פה לחילונים את הראש נגד התורה, זה מבחינתם דבר מגונה. למשל, חילוני שראו אותך עם כיסרו של הראש, רובם, מרוב ששתפו להם את המוח, מה הם חושבים? איראן, דת, 2000 שנה נחזור אחורה, ככה הם חושבים? כן. רוב החילוניות שומרים להם מקווה, אוח, מגעיל, מה להיכנס שם, מה זה? זה המציאות שכל הזמן ממיסים ומגעילים את העם מן הדת. זה עובד, לצערנו הרב, את רואה שזה עובד, הרבה לא. ברור, ברור. אז אני מסביר, הצאצאים של הערב רב שולטים בעיתונים, שולטים באינטרנט, שולטים בחדשות, שולטים בבית המשפט, שולטים בחלק מהמשטרה ובצבא, וכל עוד המצב הזה נמשך, המצב הוא לא קל. עוד פעם, הלוואי, הלוואי שכל הסברות שאתם אומרות פה, מיד יתגשם, ובאמת שזה יהיה ככה. כולנו יש לנו את אותה כוונה ואת אותו רצון. כולנו רוצים שיתחזקו פה, שיפסיקו לשנוא את הדת, שיהיה אהבה ואחווה, שלום ורעות, ושיהיה אחדות בעם, ושיבוא משיח ויגאל את כולם, הלוואי, לא רק 20%. זה מה שאנחנו באמת רוצים, ולכן אנחנו מוסרים נפש לחזק הרבה חילונים רחוקים, אף על פי שמבחינת התורה הם יצאו מכלל רעיך. ואהבת לרעך כמוך, הם לא כלולים בזה. בכל זאת רצים אחריהם ומתחננים אליהם ונותנים להם דיסקים חינם. יש פה דיסקים חינם דרך אגב. כל אחד מכם שיקח הרבה ויחלק. אז אנחנו עושים את זה מתוך רצון. דרך אגב, זו אהבת ישראל האמיתית. כל אלה שאומרים לך אהבת ישראל, אהבת ישראל לאהוב כל מיני רשעים, הם לא מבינים מה הם מדברים. אהבת ישראל, זה כתוב בכל הספרים הקדושיים, זה לתפוס את הרשע ולהפוך אותו לצדיק. זה סימן שאתה באמת אוהב אותו.
הזוהר אומר, אם תחיה 70 שנה לרדוף אחרי יהודי אחד, להחזיר אותו בתשובה, היה שווה לך. 70 שנה איסורים, הצלת נשמה אחת, היה שווה. 70 שנה לרדוף, להתחנן, שבסוף יש שומר שבת. כמה זה חשוב. זו אהבת ישראל האמיתית. לא לבוא להתחנחן ולחייך להם חיוכים מזויפים ולרקוד איתם, ואחרי זה הם יחזרו לגויה שלהם ולחזיר. זה אהבת ישראל? איזה מין אהבת ישראל זה? אז אני אמרתי, אם אתם זוכרים, ובזה סיימנו, אם אתם זוכרים, המשפט הראשון שלי הערב, למי שגם בא מאוחר, שאם היה תלוי בי, הייתי אומר לכל הדרשנים ולכל הרבנים, עזוב אותך עכשיו מלמד כל מיני דברים עמוקים וגמרות ומשניות, צריכים ללמד כאן דרך ארץ והתנהגות וקידוש השם ומילה זה מילה ויושר ותרבות הדיבור ותרבות הלבוש וקודם כל איך מתנהגים, איך לא לרמות בתור, איך לא להיכנס לפני אנשים, איך לא להידחף למעלית לפני מישהו שעמד 5 דקות לפניך או באוטובוס ובתנועה לא לצפצף כמו משוגע ולצעוק ולקלל וצריכים, אתה הולך עם כיפה, כיפה מחייבת, אתה יכול לגרום לחילוני שבגללך הוא בחיים לא יתקרב להשם, בגלל שהוא יראה מה שעשית לו, איזה קיבוצניק מנומס שרואה שאתה בא עם הזקן וחתכת אותו בתור, גמרנו, הוא כבר לא רוצה להסתכל על דתיים, דקה אחת גרמת לו שהוא כל פעם שמזמינים אותו לאיזה אירוע של דתיים הוא בורח, שאל אותו למה? עזוב, לא סובל אותם. למה לא סובל אותם? ראיתי את ההוא ככה וראיתי את הזה, וזה קנה ממני סחורה ולא שילם. הגמרא מביאה כמה מהתנאים שהם שואלים מה זה חילול השם. וכל אחד מהם אומר כגון אנא, אני, מה אני? לקחתי בשר ולא שילמתי מיד. הבעל האכליז רשם בפנקס, ואחרי כמה ימים באתי ושילמתי. מה עבירה בזה? כולם רושמים בפנקס. לא אני, אני רב גדול, אם אני בא ואומר לו תרשום ובא רק עוד שבוע מביא את הכסף, זה כבר חילול השם. לאדם רגיל זה לא חילול השם, זה דרך העולם. לאדם גדול זה חילול השם. הבנתם? כמה שאדם יותר גדול, הציבור מצפה ממנו ליותר. זה הסיבה גם שתופסים איזה חרדי שעושה משהו לא בסדר, שמים אותו בדף הראשי בעיתון. הרי אם חילוני היה עושה זה, לא היום מדווחים על זה בכלל. למה שמים אותו בדף הראשי? כי מהחרדים הם מצפים להתנהג כמו שכתוב בתורה. ושהם סורחים, זה חורה להם. שאחד מהחבר'ה שלהם סורח, מקבלים את זה. לא ציפינו ממך לכלום, איציק. אבל שמנדל עושה כזה דבר, זה מעצבן. הבנתם? אני חייב לסיים. תודה רבה, לילה טוב. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי